כשהיית קטנה והיו שואלים אותך מה תעשי שתהי גדולה, מה אמרת? לא היה לי תשובה, לא חושבת שידעתי. אם לא הייתי מגיעה ליבשת באפריקה, כנראה שהיום לא הייתי עושה את זה. כמה פעמים בכית באפריקה? הרבה, אבל זה נוגע ללב. 17 שנה חלפו מאז שאפריקה נכנסה ללב של סיוון יערי בורוביץ'. 17 שנה שהמשבר באפריקה מכה בה שוב ושוב. כשהייתי בכפרים בפעם הראשונה ושראיתי את העוני ואת הילדים, תמיד חשבתי על שאני הייתי קטנה וחשבתי שלי אין הרבה, אבל באמת אין להם שום דבר. הרומן שלה עם אפריקה התחיל כשהשתחררה מהצבא, והכירה כמה אנשי עסקים שיש להם מפעל ג'ינסים במדגסקר שבאפריקה. הם שמעו שאני מדברת צרפתית, והם היו צריכים מישהי ללכת לעשות quality control, לבדוק אם הג'ינסים מספיק טובים לשלוח אותם לאמריקה. הייתי במדגסקר כמה שבועות, ואז הם שלחו אותי לעוד מדינות ביבשת, ובכל מדינה ראיתי את אותו דבר. עוני. נוסעת לארצות הברית ומחליטה ללמוד כלכלה וניהול אנרגיה. כל אותו זמן לא עוזבות אותה המחשבות על מה שהשאירה מאחור. יותר נכון המחשבה על המרפאה היא, בקידגו זירו, בטנזניה. ראיתי שם את האנשים על המיטה, מחכים, ואמרתי לאחות, למה אתם לא מטפלים באנשים? והיא פשוט הסבירה שהיא לא יכולה בגלל שאין לה חיסונים ואין לה תרופות. ואמרתי לה, למה? והיא אמרה, בגלל שאין לנו מקרר. אין מקרר בגלל שאין חשמל. היא נזכרת בקולטי השמש על הגגות שראתה מהחלון בראשון לציון, מגייסת קצת כסף וקונה שני פאנלים סולאריים. את הפאנלים מתקינים על גג המרפאה. Now that we have solar, we have never had any deaths because we serve them as soon as they come. לא רק החיים במרפאה משתנים, עוד שני פאנלים מותקנים לא הרחק על גג בית הספר. enabled us to help our peoples to read their books at night. עכשיו יש בעיה אחרת. מי יממן את התחזוקה? מי ישלם כשיישרפו הנורות? ואז עלה לרעיון. מאיפה יגיע הכסף? אין להם אוכל, אין להם נעליים, אבל היה להם פלאפונים. אמרתי להם, איפה אתם מתינים את הפלאפונים? ואז מישהו בא והסביר שהוא לוקח את כל הטלפונים, נוסע לעוד כפר שהוא רחוק, משלמים 10-15 סנט וחוזרים לכפר. וכל יומיים הם עושים את זה. אז אני אמרתי לאנשים בכפר, בואו למרפאה, בואו לבית ספר, תתינו את הפלאפונים שלכם, תשלמו 10-15 סנט וככה יהיה להם כסף להחליף את הנורות. הם עשו יותר כסף ממה שהם היו צריכים בסוף. ויום אחד אמרתי לעצמי, מה הרעיון להביא קולטי שמש לבתי ספר שהילדים יותר מדי חלשים להגיע לבית ספר בגלל שאין להם מים? ואז הבנתי הבעיה של המים, שאנחנו חייבים להתחיל עם זה. מכיוון שישראל מעצמת טכנולוגיה, לא רק בהייטק, גם בתחום המים, סיוון מתחילה לחפש חברות כחול לבן שיעזרו לה להביא מים נקיים לכפריים. זו הקלה. כל מה שצריך לעשות, להניח את היחידה בסמוך למקור מים, כמו שיש לנו כאן. אוקיי. לזרוק את הצינור כמו חכה לתוך המים, לידי פימפום במשאבה, מהצד השני של היחידה יוצאים מים טהורים לשתייה. מה שעובד בשלולית החורף של נתניה יעבוד כנראה גם ביבשת השחורה. בשנים האחרונות סיוון והארגון שהקימה Innovation Africa מתמקדים בעיקר בזה, במים. Okay. אנחנו נמצאים בכפרים, רוב הזמן אין מים, אבל אם הם מוצאים את המים, המים מזוהמים. אז אלה המים עכשיו? כן. אוקיי, איך אתה יכול לתאר לי אותם? בבקשה. הנה, זהו, יוצאים מים. זה הכל. אלה מים לשתייה. לא יומן. לא יומן. מי ביוב יכולים להיכנס דרך הפילטרים האלה, ומים טהורים לשתייה יוצאים בצד השני. חשוב לי
פשוט להשתמש באותן טכנולוגיות שפה אנחנו בארץ השתמשנו לגדל אוכל, לשאוב מים, להיות חזקים כמו שאנחנו, אנחנו לוקחים את הטכנולוגיות ומביאים אותן לכפרים. אנשים אין להם מים. למה? לא בגלל שאין מים באפריקה, יש הרבה. אבל המים נמצאים מתחת לאדמה. אנחנו צריכים לשאוב את המים. החזון שלה לשאוב מים עובד. 800 אלף תושבים ב-104 כפרים בשבע מדינות כבר שותים בזכותה מים נקיים. בחודש שעבר חגגו בכפר קובה באוגנדה את השלבים האחרונים בדרך למים זורמים. We are taking the tank, we're installing the tank on top of the battlement. The pump is going to pump the water, and from this tank, they're going to have clean water going into the different taps of water across the village from now on forever. אנשים בסך הכל פותחים ברז ומים קרים, נקיים, טובים, מגיעים אליהם. אני רואה את התקווה של האימהות בעיקר בעיניים. אפילו שעשיתי את זה 104 פעמים, כל פעם אני מתרגשת. היי! רבס, איך אתם? איך אתם? איך אתם? כשהיא בארץ, היא בקשר תמידי עם העובדים של הארגון שלה באפריקה. יש לה גם משרדים בניו יורק, שבעיקר עוסקים בגיוס כספים לפרויקטים השונים. They don't have water at all. מכאן, מהמשרד בהרצליה, היא לא רק עוזרת לאפריקה, אלא גם במידה מסוימת, ליחסי החוץ הראויים של ישראל. Hello, dear minister. Hello, yes, how are you? Good, it's Sivan from Israel. I just wanted you to know that we managed to finish the drilling in Nambri. We are very grateful. People are excited. Thank you, minister. שרים שהם שומעים שאנחנו באים מישראל, הם מעריכים. אז עכשיו אולי יצביעו בעדינו באום? אני מקווה. אנחנו רואים הבדל. The water you have given us, we want to appreciate it, but also we are praying you don't forget to share. Let's carry on with more projects, so that wherever we move, we talk about Israel. לכל מקום היא מביאה את ישראל, חלק מהאג'נדה שלה. רוב הזמן הם לא יודעים שום דבר על ישראל. אם הם כן שמעו על ישראל, זה בדרך כלל מהבייבל. אז כשאנחנו באים, הם חושבים שאלוהים ענה על התפילות שלהם, ופתאום אנחנו באים לעזור להם. Through Israel, all the nation will be blessed. We are so happy. כחלק ממאמצי ההסברה, המצלמות של ארגון ג'רוזלם יהיו עקבו לאחרונה אחרי הפעילות שלה לסרט שיופץ בעולם, להראות את הזווית האנושית של ישראל. תיעדו אותה גם פה. גם שם. מרסי מלמד. איך מצליחים לנהל חיים כאלה טרנס-אטלנטיים? זה לא פשוט. יש לי בעל מאוד תומך. ותמיד שיש לי רגשי אשמה, אז בעלי הוא זה שמרגיע אותי ואומר לי, לכי תעזרי לילדים אחרים, הילדים שלך בסדר. אמילי, את רוצה גם טוסט עם גבינה? כן. למה? כמה פעמים את אומרת להם את המשפט, תאכלו ילדים מאפריקה, אין להם אוכל? כל הזמן. אני באמת אומרת להם. כשהיא נוסעת, נשארים בבית בעלה דיוויד והילדים אדם, אמילי ואורי, שמגיל צעיר מאוד רגילים שאמא טסה הרבה. וכבר מבינים כמה זה חשוב. אמא עשתה חשמל ואין להם אור, אז היא עקרה היא כיוונה משהו לשמש וזה נתן אור. לא מתקלקל לך באפריקה? בגלל זה אני לא עושה, זה כבר לא צריך. ובין לבין היא גם מוצאת זמן להיות אשת עסקים ומנהלת רשת מכוני יופי. פה יש לנו מניקור, בנות שעושות מניקור, ויש בנות שעושות פדיקור. כשחזרה ארצה מניו יורק לפני 6 שנים והתגוררה במודיעין, חיפשה כמו בארצות הברית מכון יופי בקניון, ולא מצאה. כך נולד הרעיון לפתוח רשת בקניונים בפריפריה. אם אני מוצאת איזשהו חוסר, אני מנסה לראות איך אני יכולה להשלים את זה. בישראל זה היה מכון ציפורניים, באפריקה זה היה קולטי שמש. על הדרך היא גם מרגישה שהיא מספקת פרנסה, מעצימה את העובדות שלה, וגם מכניסה מספיק כסף כדי לאפשר לה להחזיק בשני הכובעים. את מצליחה לעשות את הסוויץ'ים האלה כשאת בארץ? אני מנסה, אבל הראש רוב הזמן באפריקה.
קשה להתעלם, וקשה גם לשכוח. הבעיה שהם נכנסים ללב, הם אנשים טובים. הם אנשים שכמונו, הם רוצים, האימהות רוצות שיהיה לילדים אוכל ומים ולטפל בהם. וזה קשה לי להתעלם ולשכוח, אז רוב הזמן זה על הכל.